רבי יבמות, דף סמכי, עמוד א', תנו רבנן, ניסית לראשון ולא היו לה בנים, לשני ולא היו לה בנים, לשלישי לא תנסה אלא למי שיש לו בנים. מי שכבר יש לו בנים, אז אין בזה בעיה אם לא יוולד לו. ניסית למי שאין לו בנים, תצא בלא כתובה. שואלת גמרא, היא באה אלו, ניסית לשלישי ולא היו לה בנים, מה עוד להתבעו הנחכמה? היא שהתבעו אותה שתחזיר להם את הכתובה. מי מצו אמרה להיגלה אם אילתא דעתו דגרמת, רואים שאת גרמת. עודין ומצי אמרה לה, אשתו דככה ש. עכשיו הזדקנתי. וסברה מצי אלו, אמרו לו, אשתו דככה ש. היא באה אלו, ניסית לרביעי והיו לה בנים. האם היא יכולה לחזור לשלישי? הנה, אתה רואה שזה לא קשור אליי. מה עוד תתבעי לשלישי? אמרין אלה שתיקותיך יפה מדיבוריך. דמצי אמר לה, אני לא נדעתי דעך, היא לא גירשתך. אני לא גירשתי אותך על דעת ככה. מה תקף לרב פאפה, היא שתקה ענן משתקינן? אם אתה אומר שבאמת הוא יכול להגיד כזאת צברה, אז נמצא גט בתל ובני הממזרים? אלא אמרין אלה שתה עוד הבריאה. אתה אומר, איך אומרים? עכשיו היא הבריאה. הוא אמר מינה, זה בגללה, והיא אמרה מיני, מרבה מי, דברים שבינו לבינה ואין שום דרך לבדוק, אותם נאמנת. ותאמה, מה היא הקים לה ביורק החץ, היא יכולה לשים לב אם, הוא, אם בבעילה שלו יש, הוא, זה יוצא הזרע נכון, הוא לא הקים לה ביורק החץ. אמר ריהו, איזה ליניסי ותתה ובדוק הנפשי, אני לא רוצה לגרש אותה, אני רוצה להתחתן עם אישה אחרת ואני אבדוק אם זה באמת הבעיה היא בי. מרבה מי אף בזו יציב ייתן כתובה, שאני אומר כל נושא אישה על אשתו, יוציא ויתן כתובה. רב אמר, נושא אדם כמה אנשים אל אשתו, לא צריך לתאם איתה, והוא דאיסלל מזנינו. אבל היא באמת בקידושין, רבה אומר לגבי הלכה אחרת, ששם תוספות מדייק מדברי רבה, שכל זה במקום שלא נהגו לשאת שתי נשים, במקום שנהגו לשאת שתי נשים. במקום שלא נהגו ככה, אז ודאי צריך אישור שלה. בלי אישור שלה אי אפשר. אז יש פה מקום לרבים לגרשו, כן, אמר, כן, הלכה כרבה, אבל בעיקרון, בעיקרון מקום שנהגו שלא לשאת שתי נשים, אסור לשאת אישה שנייה לשתו בלי אישור שלה, גם אם אין חרם, לא ניכנס עכשיו לסוגיית החרם. הוא אמר הפילת בגו 10, הוא אמר שהיה הפלה בתוך 10 שנים, והיא אמרה לא הפילת. אמר רבה מהפזו היא נאמנדים, היא תדע פילה, נפשה בהכרתה, לא מחזיקה. היא רוצה להחזיק את עצמה בהכרה, לא... היא פילה וחזרה והיא פילה וחזרה והיא פילה, הוחזקה לנפלים. הוא אמר, הפילה טרי, ומילא היא עוד לא הוחזקה, והיא אמרה, השלט, אמר רבי יצחק בן אלעזר, עובדה ומדרשה, ואמרו, אם הם נדים, איתה דלא הפילה, נפשה בנפלה לא מחזקה, ויש לה מיגו. אומרת המשנה, איש מצווה על פריה ורבייה, ולא האישה. רבי יוחנן ברוקה אומר, על שניהם הוא אומר, מברך אותם אלוהים, ואמר להם אלוהים פרורבו. מינה נמילה, אמר בלה משום, אבל אלעזר אומר, בשימן אמר קרא, מילאו את הארץ וכבשוה, איש דרכו לכבש ואין אישה דרכה לכבש, אישה לא עוסקת במלחמות. ונאמרה אדרבה וכבשוה, תרתי משמע, משמע שאפילו האישה שייכת במלחמה. אמר מנחם בר יצחק וכבשה הכתיב, כתוב בלי וו, אז זה כבשה. או משמע שהאישה אין גזבונות. רבי יוסף אמר, מאחה אני אל שדי פרעובה ולא כאמר פרעובו. בכל אופן רואים שאישה לא נמצאת בצבא אפילו במלחמת מצווה. יש כאלה שמדייקים מהמשנה בסוטה שכתוב שמה, חתן מחדרו וקלה מחופתה. שמעתי בדור שלנו, אני לא יודע אם בדורות קודמים מישהו אמר את זה, אבל שם באמת הכוונה שהאישה תפקידה לספק מים ומזון לחיילים. ואמר רבי אילה משום רב לוזר ברבי שמעון, שם שמצווה על אדם לומר דבר הנשמע, כך מצווה על אדם שלא לומר דבר שאינו נשמע. אבא אמר חובה, חובה הכוונה שאסור, שנאמר אל תוכח לך פנית נהג, אל תוכח לת פנית נהג, כהוכח חכם ויאבק. ואמר רבי אילה משום רב לוזר ברבי שמעון, מותר לו לאדם לשנות דבר השלום, שנאמר אביך ציווה, כה תאמרו לו יוסף אנא סנה. נתן אמר מצווה אפילו לשנות, שנאמר וישמעו אליך אליך ושמע שאול והרגני, אז השם אומר לו, תעשה כך וכך. דבר רבי ישמעאל טענה, גדול השלום שאף הקדוש ברוך הוא שינה בו. ומעיקר כתיב, אדוני זקן, ולסוף כתיב, ואני זקנתי. כלומר שבשביל לא להגיד ששרה אמרה על אברהם שהוא זקן. רבי יוחנן בברוקה אומר, איתמר, רבי יוחנן ורבי ישועה בן לוי נחלקו. אחד אמר, הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה ואישה מצווה. אחד אמר, אין הלכה כרבי יוחנן בן ברוקה. מדייק את הגמרא, תסתיים דרבי יוחנן דאמר, אין הלכה. דעתי רב עובר במקומה משמיד רבי יוחנן, הלכה ואדרינו רבה מרבה סילה הפיים. הוא אמר שהם לא הסכימו עם זה, ויקדם רב חייב הרבה אמר, שם רבי יוחנן ואדרינו רבה מרבה סילה הפיים. אמר פאפה בישלמה למאן דאמר רבי אבא, הוא אמר משום כבוד בית קיסר לא אמרו לבי למידי. למאן דאמר רבי חייב הרבה אמר, לאמרו ללא אמר רבי יוחנן אחי. מה יהווה על האז, באמת מי אמר את זה רבי יוחנן רבי שואה בן לוי? תשמע אמר רבך בר חנינה אמר רבי אבא, אמר רבי יסי, עובדה וכמר רבי יוחנן בכנישתא דקיסרי, ואמר יוציא ויתן כתובה. ואיסל כדאי איתך לא מפקדה,
למה כתובה מה יביטה, למה שיוציא אותה? אומרת, מה זה לא ראיה? דילמה בבאה מחמת טענה, שהיא באה, שהיא רוצה ילדים בשביל סיבה אחרת, נראה בהמשך. כי היא דעת היא לקמד הרבה מי אמר לאב לכתובה, אמר לזיל, לא מפקדת, זאת לא מצווה. הוא פסק, רבי עמי, שאישה לא מצווה בפריה ורבייה. אמר להם, מסייבו דילי מעטה ועל הידה אחיתתה, כשאני אהיה זקנה, מי יטפל בי? אני רוצה ילדים, נכון, לא בגלל מצוות פריה ורבייה, אני רוצה שיהיה לי ילדים. אמר, כי יא ודאי כפינן, היית אתה לקמד הרב נחמן, אמר לה, לא מפקדת, מה את רוצה? אמרה לי, לא באי, אחיתת החוטר לידה, החוטר לידה, אמר לי, קבורה, אני צריכה מישהו שיקבור אותי. אמר, כי יא ודאי כפינן. לעזור לה, מקל ליד בשביל תזיקונתה, ומישהו שיקבור אותה אחרי זה. יהודה וחזקי התאומים היו, אחד נגמרה צורתו לסוף תשעה, אחד נגמרה צורתו לתחילת שבעה. בקיצור, ילדה תאומים, ואחד בשבע, ואחד בשבע, כלומר, אחרי הלידה של בן אחד, עוד המשיך ההיריון עוד חודשיים. יהודה דוד עוד רב חייה, ולצר הלידה, שנה אימנה, החליף את הבגדים, תאי לקמד רב חייה, אמרה, איתי את המפקדה פריה ורבייה? אמר לה, לא. עד להשתה יעשה דעקרת, היא עקרת עצמה, כי אם אישה לא מצווה פריה ורבייה, מותר לה לעקר את עצמה. לסוף עגלה המילתא אמר לה, איקו, אוי, ילד לי חדה קרסה אחריתה, הייתי רוצה שתלדי לי עוד פעם כאלו ילדים טובים. דאמר, אמר יהודה וחזקי, האחי, פזי וטבי, אחוותה, נשאר לו שתי בנים ושתי בנות. ולא מפקדי שואלת הגמרא, ואמר וחה ברב קטינא, אמר מצחק מעשה באישה אחת של חצייה שפחה וחצייה בת חורים, כפו את רבה ועשה בת חורים. אמר אנחנו בריצחק, מנהג הפקר נהגו בה, ולכן היה מותר לשחרר אותה. אבל פה מסקנת הגמרא נראה שאישה לא מצווה. אפילו שבתחילת הסוגיה אפשר לומר שזה מחלוקת רבי יוחנן ושועה בן לוי. ואם אנחנו נכריע שרבי יוחנן הוא זה שפוסק שאין הלכה, אז רבי יוחנן בן לוי פוסק שכן הלכה, והתוספות נוקט שהוא כל מחלוקת רבי יוחנן בן לוי ורבי יוחנן לא חכה רבי יוחנן בן לוי. אבל פה נראה מתוך כל הסוגיה שאנחנו נוקטים להלכה שאישה לא מצווה בפריה ורבייה.